לא, לא היה קר, היה דווקא שמש וחם. זה היה בהר הזיתים. וגם הם גרו בירושלים, הם גרו בקיצה גרו בירושלים. אתה רוצה שזה יהיה הגודל, זאת אומרת, לצייר את הגודל שצריך להיות? לא, תראה, על היד. או את הדוגמה? לא, איך שזה צריך לבוא ביד שלה, אתה מבין? לא אתה עושה. פה זה מקום יפה שם, אה? מרתק. צריך לבוא לטייל שם איזה יום אחד. אני רואה שיקה מקסימה. יום שבת אני אבוא, אני לא אעשה שם את זה. חוטי, אני אתן לכל אחד עיתון. יואו. לכל אחד יסתכל ויתרשם מעולם הקעקועים. את ממש מצרפת את זה פה או פה? אתה יכול על הנייר, זה לא משנה. זה על הנייר, אבל זה יעבור ככה אותו דבר. יש לי פה צילום גם של הבוזר. אתה רוצה לראות? לא, אבל פה אני נראה לי שתעשה את זה יפה, אתה מבין? כי זה יבוא לבידו ככה על היד. יואו. את גם רוצה להסתכל? יש לי לך אחד. זה כבר יותר קצר? יותר קצר? יותר קצר? זה יותר קצר. בואי, תשבי פה. את רוצה מים לשתות? מים. אני אביא לך מים, בואי, בואי, שתי. יש לך מים מינרליים, לא? יש לי לך. רוצה מים? את יודעת, אצלי הבית לא מסודר. נכון. מקסים, אחר הייתי לבוא לבוא. בחלק שיש עיבוד. כן, הבית שאת רוצה לצלמת עד עכשיו? אה, אתה נגיד. כבר את הטייפ כבר כיף. עכשיו שרוצה לתת לנו את הטייפ? כן. ככה? כן. זה פה בסיס שלנו. זה לא נכון. יש לך שתיים, זה אחד עוד. עושה קבוע? אני עושה קבוע, כן. אפשר לא קבוע? יש לא קבוע? אפשר לנסים, רק את השנות. הנה, את זה. מה זה לא קבוע? מרוב שיש פה בלגן, זה נמחק. זה נמחק. נעשה שיחה, זה קבוע. תחתון. אבל בלי ריבוע? לא מפושט, פשוט. לא, זה ככה צריך להיות, מדי. כן, ככה, רק בלי הריבוע ככה. אבל אולי זה יותר יפה. מה את אומרת? או שמה יותר יפה? יהודה, מה יותר דומה למקור? יהודה אומר שזה. אבל תחתון. זה לא נראה כל כך מיוחד, כן? זה צריך להיות... כמו חתימה. טיפה יותר קרוב אולי. Okay.
מתאים לך, נכון? זה ההצגות שאתם עושים בתיאטרון? כן? תשטוף עם מים וסבון, כן? זה מתאים לך? כן, מאוד. מתאים, נכון? זה מתאים. זה נראה כמו... בסדר? מתאים לך, נכון? עוד שעתיים זה עובד, זה גורם וסבון, זה הכל. שום דבר לא לעשות, נתן, את זה... איך אתה מרגיש לעשות את זה? אני? זה מפריע לך? זה בתוך הדם שלי, העבודה הזאת. לא, אבל כאילו לעשות מספר של... שקשור לשואה, לעשות... לא, תראה, אני למעשה לא מרגיש כלום. אני חשוב לי שהיא תרגיש, כי זה בשבילה, לא בשבילי, אתה מבין? אבל מה, העניין שלי היה להגיד לה את העניין שלפעמים עושים דבר ואחר כך מתחרטים. זה קורה אצל כל אחד, אתה מבין? אז אני אמרתי שתשקול את זה יותר לעומק, כי בסך הכל, תראה, אלה שעשו להם מספרים ביד, הם עשו להם את זה מאונס, לא מרצון. אתה מבין? הנה, למשל, אנשים עמדו בתור, הגיעו, היה להם כזה, ועשו להם את זה בצורה... זאת אומרת, אנשים לא שאלו אותם, רוצים, לא רוצים. אתה מבין? אבל היא, למשל, יש לה... היא יכולה להגיד, אני לא רוצה לעשות, אתה מבין? ואני לא רוצה לעשות דבר שהיא לא רוצה. למה זה בשבילה, לא בשבילי, אתה מבין? כן. ואתה פעם, אתה חקרת איך עשו את זה אז? אתה יודע איך עשו את זה אז? כן, תראה, קודם כל הם עשו את זה גם כן עם מכשיר, אבל זה היה מכשיר של חיות, לא של בני אדם, אתה מבין? שהיו מסמנים חיות פעם פרות, אתה יודע, משהו פרימיטיבי. אבל עשו, אתה מבין, כי... זה היה חשמלי או ידני? לא, עשו חשמלי, לא ידני. כן. זה לא תמיד. אז מה, זה כאב יותר מזה? תראי, אנשים לא הרגישו את הכאב כי הם היו עמומים. הם פתאום, הם לא... זה לא מתוך ציפייה או מתוך... זה קרה להם פתאום, מבינה? כשבן אדם לא מצפה למשהו, לא כואב לו, מבינה? כשבן אדם, הוא מכין את עצמו למשהו, כואב לו יותר, כי הוא... יש לו ציפיות, הוא אומר, זה אמור להיות כואב, או אולי זה אמור להיות ככה וככה, יש לו תפיסות לגבי עניין עצמו. אבל כשבן אדם זה קורה לו בצורה שהוא לא תכנן, הוא לא מרגיש כלום. זה ככה קורה, אתה מבינה? אבל בסך הכל זה בחירה של הבן אדם, הקעקוע, זה לא, זאת אומרת... מבינה, בסך הכל זה בן אדם בוחר לעצמו את הדבר שמתאים לו בעולם הזה, בכלל בחיים האלה. אם הוא לא יאכל, הוא ירעב. זה בעיה, מבינה. זה כל העניין. אתה סיפרת לנו שעליך יש קשר לזה מתוך קשר משפחתי. תראה, בוא נאמר, אני אין לי קשר, אני הקשר היחידי שלי באמת, שאתה מבין, ההורים שלי הם ניצולי שואה. אז הם... במקרה שהם ההורים שלי, ויש להם גם כן מספרים על היד, יש פה, אתה מבין? אמא שלי היה לה פה מספר, ואבא שלי במקום אחר, אני חושב פה, אתה מבין?
כנראה שתם פגשו ביחד שם, והתחתנו אחד, אני יודע, הוא מצא חן בעיניו, והיא מצא חן בעיניו, והתחתנו שם. הם לא הכירו לפני כן? כנראה שהם פגשו שם, בתוך המקום הזה. במחנה? כן, והתחתנו. במחנה עצמו הם התחתנו? כן, כן, לא, הם התחתנו, זאת אומרת, בתוך המחנה עצמו. כן? היה שם הרבי שחיתן אותם, היו עוד אנשים, לא רק הם. זה לא היו אנשים בודדים, הם היו אלפים של אנשים שם. באיזה מחנה הם היו? לא יודע, אני לא זוכר אפילו. שם כזה, לא זוכר. ואתה בתור ילד בבית היית, זאת אומרת, הרגשת שוני בתור זה כהורים, לעומת הורים אחרים? אני לא הרגשתי שום שוני, אני רק הרגשתי שההתנהגות שלהם היא התנהגות לא נכונה, אתה מבין? כי לפי דעתי הם לא התנהגו כמו בני אדם, התנהגו כמו ילדים קטנים, בקיצור, כמו שאתה רואה ילדים בגן, אותה התנהגות בדיוק יש להם, אתה מבין? אותו דבר בול. מבחינת התנהגות, לפי דעתי, אין להם התנהגות נכונה. ואולי, אני לא אומר שזה בגלל שהם היו בשואה, זה יכול להיות מסיבות אחרות, אולי זה מטבע בריאתם גם, זה אי אפשר לדעת, אתה מבין? אי אפשר לדעת ממה זה בא, התנהגות כזאת. גם בהתנהגות שלהם עליך? לא, התנהגות אחד לשני, למשל, אני אתן לך דוגמה, אנחנו גרנו בחוץ לארץ, אני הייתי ילד שבאתי לפה, אז בחוץ לארץ הרי שם לא היו יהודים, שם כולם היו גויים, נכון? אז כל הזמן היו רבים ומקללים את הילדים הקטנים, כאילו, אז תמיד היה יוצא ריב, בגלל חוסר קומוניקציה שלהם עם האנשים שהם חיו איתם. תמיד היה ריב, וזה כולל גם דברים לא נעימים ש... זה התנקם בנו, בילדים, שהילדים היו מרביצים לנו בגלל ההורים שלנו, שלא ידעו איך להתנהג. לא ידעו איך אצל להתנהג. ומתי אחותך צילה נולדה בארץ? לא, היא נולדה בשואה, והיא נולדה שם, במחנה? כן, כן. היא גדולה יותר ממך? היא בגיל 45, או יותר אפילו. זה השפיע עליה? בכלל, יש לה יופי. גדול, זאת אומרת, אין לה שום דבר, זאת אומרת, הכל אצלה יפה, אפשר להגיד. היא יכולה לשבת שעות ככה, ורק להקשיב. היא, אין לה שום, זאת אומרת, ספקות לגבי דברים. מבינה? הכל אצלה בסדר. זו תכונה של אנשים שהם, זאת אומרת, הם, אנשים מבוגרים, הם... בשבילהם זה משהו אחר, אבל ילדים קטנים יותר קל להם, כי הם, זאת אומרת, זה לא נכנס לתוכם, את מבינה? זה לא משפיע עליהם בנפש, אבל למבוגרים כן. כי בן אדם מבוגר הוא לפעמים, את יודעת, בן אדם מבוגר לפעמים הוא, יש לו ספקות לגבי דברים, לגבי מה קורה בחיים האלה ולמה קורה לו, והוא מנסה להסביר את זה בתוך תוכו. אז הוא יהיה עוד יותר מטומטם. אתה זוכר שאמרת לי בטלפון משהו על זה שאתה לא מתייחס למה שהיה ביום אתמול ואתה לא מתייחס לעבר? תראי, אני אגיד לך, אני, לפי מה שאני מבין, לפי מה שאני מרגיש, תראי, אני קמתי בבוקר, הייתי, עשיתי כוס קפה, נכון? אז בגלל שאותו רגע הייתי חי... אז אני לא יכול להסתמך על אתמול שגם כן עשיתי איזה צעד, או אולי, אני יודע, פגשתי איזה בחורה וקרה לי איזה משהו. זאת אומרת, כל יום זה משהו שקורה, את מבינה? זה לא משהו שקרה, זה משהו שמתחיל. ובשבילי זה קורה היום, כי בסך הכל, אני יכלתי לא לקום בבוקר, יכלתי להמשיך את החלום שלי ואולי להגיע לדאי למה עם הפעמים. למה? היית שם? לא, לא הייתי, אבל ראיתי אותו בהודו. ראיתי אותו פעם אחת. ראית אותו ממש? כן. הנה, זה שלו. איפה היית בהודו? הייתי ב-1980 הייתי, 11 שנים. באיזה מקום? התחלתי בבומביי, נחתתי בבומביי ונשארתי בערך איזה שנתיים ככה. בבומביי? לא. אחר כך נסעתי לדרום הודו, למטה, קרלה קוראים לאזור הזה, של קוצ'ין, ובשם יש כאלה אוניות שנוסעים לסרי לנקה, את יודעת? זה אי קטן כזה. בגואה היית? בגואה הייתי, כן. בקלנגוט ביץ' וקוראים לזה באגה ביץ'.
שמעת שזה מקום יפה, גואה. כן, זה, גואה זה מהגרים מפורטוגל, פורטוגזים. וואסקו דה גאמה, הוא הגיע שם עם האונייה, והוא, כל הצוות של האונייה שלו החליטו לגור שם, הם התחתנו עם ההודיות, ונהייתה מושבה. אז גואה זה מקום גדול, זה לא מקום קטן, שם, יש שם מפסה, זה המרכז, מפסה, ויש שם, החופים ליד הים הם יפים, שם באים כל התיירים. באים לשם... יש שם איזה מקרקע גם, הודי. באים לשם אירופאים הרבה, נכון? באים, כן, מאירופה, מאמריקה, מכל העולם באים. בגלל השמש, בגלל האווירה. איפה? בפונה. פונה זה ליד בומביי, זה 3 שעות מבומביי. פונה, זה מקום יפה, יש שם גן כזה יפה. שם היו כמה יהודים גרים, פונה. פגשתי איזה הודי אחד, אמר לי, הוא גר בפומה, ויש שם... הוא אמר לי, יש שם איזה 20 יהודים גרים. תגיד, מתי התחלת לקעקע? אני התחלתי לקעקע... אני פעם ראשונה פגשתי את העניין הזה בבומביי. כן. ואחר כך, אני יודע מה... אני באתי פה והייתה דרישה לזה, הגיעו מלאכים. וראיתי שיש דרישה, אז התחלתי להיכנס לנושא הזה של ה... ככה זה התחיל. אתה יודע, ביום שישי אחרי שהיינו פה, קראתי עיתון, הייתה כתבה על איזה מקעקע בתל אביב. כן. שכתוב שם היחידי בארץ, וזה קצת קומם, שלא יודעים שיש פה. אני אסביר לך, אני... תראה, תסתכל שם, על הקיר, על המקרר, אתה רואה? כן. אם אני היחידי בארץ, אני היחידי במזרח התיכון, שיש לי... תעודה. לא רק תעודה, אני גם, זאת אומרת... מוכר, כי אני משתתף בכנסים, יש לנו כנסים, אתה מבין? כן. אתה יודע, מלונדון יש לי גם מארצות הברית. הנה, אני רוצה להסתכל. עשית איזה קורס ואז... אלה שעובדים עם הישראלים, כל הישראלים יש להם מחלה, שהם אוהבים להגיד שהם לבד, אתה מבין? שהם היחידים, זהו. עכשיו, אני במקרה לא צריך להגיד, כי אני באמת לא מחפש את הישראלי, לא מחפש לעבוד איתו, אני לא עובד איתו. במקרה עכשיו לא היה עוני, אז באו קצת ישראלים. אבל אני לא מחפש מי יודע מה עם הישראלים, אתה מבין, עבודה או זה. הנה, תראה, העבודות שאני עושה, תסתכל, אני רק אראה לך חלק מהעבודות. תראה, יש לך פה כמה עבודות. מי אתה יכול לראות כאן, תסתכל. אלה שעובדים עם הישראלים, הם עושים דברים קטנים, אתה רואה? זה אתה עשית? כן. יש פה עבודה, שאני עשיתי עבודה. אוי, כל הגב, יו, זה הרבה שעות, אה? רגע, אז אתה גם ציירת לפני שהקראתי כן, את כן. זה? כן, כן. לא. אני למדתי, זאת אומרת, קצת את הציור, ומהניסיון של העבודה גם נכנסתי לציור. כן. הנה העבודה שעשיתי למישהו. אתה שם קודם דוגמה על הגב ועל על זה אתה עובד? לפעמים, לפעמים. אני תמיד אתה ישר לוקח את המעט ועובד? זה ממש סוריאליסטי. מזכיר קצת את סלבדור דלי. אני אראה לכם, יש לי פה איזה אלבום מאוד מעניין, אני אפשר להגיד לכם, כן? כן. תגיד, נתן, כן. עשו לך פעם איזה שהן בעיות פה מהדתות או משהו כזה? לא, אני לא עשו אף פעם בעיות. למה? יש התנגדות בדת לכך, בואו? כן, זה עשו בפעם הקדושים, שעשו כתובת קרקע, אסור לעשות. מה אתה אומר? לדתית, עשו. עשיתי עבירה בתום לב. ופה ככה, השכנים, זה לא מפריע להם? אתה גר פה גם? כן, כן. וואי, איזה יופי. זה יופי. וואו, ממש... כמה שעות אתה עובד על דבר כזה? 69 שעות. 69 שעות. אז בהמשכים. כן. הנה, אני עושה גם פורטרט, תראה. רואה? שימי לב, תסתכלי. עוד שנייה. כמה יכול לעלות דבר כזה? זה 150 דולר לכל שעה עבודה.
לכל שעה 150 דולר? כן, זה כל שעה הוא משלם 150 דולר. אם הוא ישב 3 שעות, הוא נותן לי 450 דולר. 350 דולר. אבל זה... אתה לא כל יום עושה עבודה כזאת. לא, כשיש עוניות לחודש, חודש וחצי, יש לפעמים, אז עושים. אמריקאים, מאיזה ארצות באים לפה? אמריקאים, מהנגב. זאת אומרת, אמריקאים שעושים את זה הרבה יודעים, נניח, בישראל יש פה, בפורטוגל יש פה. בחיפה, מכירים רק בחיפה. כן, חיפה יש פה. כאילו יש אחווה של כל המקעקעים בעולם? כן, יש דבר כזה. נתתי לכם את העיתונים, נכון? כן. אז החברה שמוציאה את העיתונים האלה, קוראים לה איזי ריידר. אז הם... זה כל שלושה חודשים מוצאים עיתון, זה חברה שמפרסמת לאופנועים בארצות הברית. כן. אם אני אראה לכם, זה אחד המקעקים הכי גדולים בעולם. קוראים לו רד הארדי. הוא עשה איזה עבודה פה. משהו. הוא מוציא את העיתונים האלה. יח. כן, הוא עושה עבודות כאלה. זה ב-1983. הוא עשה את זה ב-1983, אד הארדי, Angels of the Four Direction, זה מלאכים של ארבע... זה ממש פה, בצ'קרה. כן, זה מה... פתח לב. כן. הנה, תראי איזה עבודה. זה גם יהודי, הנרי גולדפילד, הוא גם מסן פרנסיסקו. אני מכיר אותו, ראיתי אותו פעם אחת. הוא עושה גם עבודות כאלה, זה עושה עבודות, זה הוא כותב את העיתונים האלה. מה קורה עם השמנים, המזים? זה נשאר על האור. זה על האור, זה לא בתוך... אבל אפשר לשנות אחר כך למשהו אחר, אותו... לא, זה לא יורד, זה לא יורד. אפשר לעשות על זה כיסוי. על זה כיסוי, משהו, כאילו מספר, אפשר לעשות את המספר הזה, נגיד, לשנות. שנגיד פירח או משהו כזה. אין לי זמן, לא, אין לי זמן משהו. כאילו, וזה יוצא למשהו אחר. אני יותר מדי עשור. וכשאתה עושה לעצמך זה כואב לך או שאתה... פעם הייתי עושה, אני כבר לא עושה גם. פעם, לפני שנים הייתי... הייתה לי מעבדה. על הגוף? כן. מה זאת אומרת? אתה מעבדה של בן אדם אחד? כלומר, כל הגוף שלך יש ניסויים? הייתה לי מעבדה שהייתי עושה אחד הניסויים של... לבדוק את האפשרויות של המחתים וכל הדברים האלה. אתה יודע שהיה לי אצלי אמריקאי לפני איזה... חודשיים, היה לו גם כן וידאו פנסוניק? כן, זה פנסוניק. תזהרו. ואתה יודע, לא היה לו כסף לעשות קעקוע. הוא רצה להשאיר לי את הוידאו בשביל הקעקוע, אבל אני כל כך לא מתמר... אני מתעניין יותר במצלמות רגילות, אתה יודע, במצלמות... סטיל. כן, אז בסוף הוא חזר לאונייה והוא הרגל לי מצלמה. הנה היא פה. אבל במקום הוידאו, אני יודע שהוידאו הרבה יותר טוב. כן. הוא הביא לי גם את העדשה הזאת. אתה רואה, הוויליטר הזה. כן, יפה מאוד, מצלמה טובה. לא, מינוטה. היה לי ניקו לפני זה גם. זה מצלמה טובה. כן, מינוטה. אז אם היית פה, אז היית לוקח ממנו את הוידאו, אתה מבין? איזה וידאו גדול, יפה פנסוני, עם תאריך בפנים, הכל. טוב, נתן, כמה אני צריכה לשלם? תראי, אני עשיתי לך את זה מתנה, וזה בסדר, את לא צריכה לתת כמו בינתיים, אני מבסוט. נתן, אתה אמרת שאתה ביום שישי תבוא, נכון? נבוא ביום שישי לעקום. אני רוצה שתבוא, ואתה תראה את המקום שבה נעשה את ההצגה, ואז אתה תבין הרבה על העניין. כן, אני דווקא מתעניין בנושאים האלה, אתה יודע? מתי אתה אפשר... יש לכם כזה? יש לכם. כרטיס ביקור. בסדר? בסדר. בסדר, אז אנחנו ניתן לך את הטלפון. מתי אתה רוצה לבוא? אתה יודע או שאתה רוצה שיש לך טלפון? כן, תשאיר לי פה מספר טלפון. ואני אבוא. בסדר. זה מרכז של תיאטרון אקו? כן. 913? אצלנו מחמדות על הקיר, כמו אצלי. 813? מחמדות על הקיר. או 919? או 919. 634.
אתם על הקיר. כן, פה היה פעם כל הזה, אבל... טוב, מקלקל גם את הקירות. 9, כמה? 6, 3, 4. במספר הראשון יש מזכירה אוטומטית. זה מרכז לתיאטרון אקו. כן. במספר הראשון יש מזכירה אוטומטית, אז תמיד אפשר... זה בכניסה לעיר עתיקה, איפה שדלת... וזה בניין גדול, משהו... יש לנו הרבה אולמות, זה מקום גדול, כן. זה איפה שהיה פעם הבית חולים. על יד המסגרת, בעיר העתיקה. יופי, אני אבוא לבקר אותך. תבוא, אתה לא תצטער. באמת, מתאים לי לבוא לשם. אנחנו לא עושים עבודה אריה, זה לא הצגות שבא הקהל ויושב באולם. ומסתכל על הצגה על הבנות. זה ממש... מה זה המכשיר הזה? זה המטען שלו. הבנתי, כן. זה עובד גם על בטריה. טוב. יש לכם אוטו? אוטו? באתם עם אוטו? כן. ומי הבמאי של ה... אני. נעים מאוד. יש במאי וישחקנים, אז זה דבר יפה. כן, אנחנו עובדים שם, אני רוצה שם כל הכל. טוב. אמרת, זו הקלטה של ההכרה האחרונה שהייתה של אבא שלי. איך זה קצת? זה בדיחה. קוראים למחנה, עכשיו נזכרתי. זה קוראים לו, מתחיל ב-M, מ'. מיידנק? כן, כן. מיידנק? כן, כן, הם היו שם במחנה. ואבא שלי פגש את אימא שלי שם. כמה זמן הם היו שם? הם היו מתחילת, מקצת, זאת אומרת, לא ממש מתחילת המלחמה, אני חושב, אחרי זה כמה חודשים. הם לא סיפרו לך שום דבר? לפעמים מספרים, פעם היה לי ריב עם אבא שלי, אז אני, אתה יודע, הוא הרגיז אותי, למה הייתה לנו שכנה, שאני הייתי מציק לה, כל פעם הייתי הולך לגינה שלה וכותב לה פטרוזיליה ו... אז היא באה לאבא שלי ואמרה שצריך להרוג אותי ושאני עושה לה בעיות ו... אז אתה יודע שבדיוק היה איזה פסח או משהו, לא זוכר, אז כולם ישבו בשולחן, אז הוא אומר לי, מה הוא אמר לי? בגלל שהיא נכנסה והתלוננה, הוא אמר לי, אני בגיל שלך, אני חפרתי קבר לעצמי. זאת אומרת, הוא התכוון להגיד שנתנו לו עד והוא חפר, ואימא שלי סיפרה שעבר איזה בן אדם ואמר אחר כך אתה ואתה ואתה ואתה, בואו איתי. אז הוא לקח את האנשים האלה שהם היו... מישהו בא לו לשחק כזה, אתה מבין? הוא אמר להם תחפרו, והוא, אתה יודע, בשביל הבידור הם עשו את זה. אז הוא לקח אותם לעבודה, וכאילו הוא לקח אותם לעבודה ואמר להם לכו, לכו, אני לא צריך אתכם לעבודה, לכו. שחרר אותם, אתה מבין? אז... הוא אמר לי, אני בגיל שלך חפרתי קבר לעצמי, איך שהוא אמר את זה, הרמתי את כל השולחן, ככה באוויר הרמתי אותו, שפכתי לו את כל האוכל, לקחתי את המטטה, שברתי חלונות, התפרעתי, אתה מבין, שברתי לו את כל הבית, התחלתי להרוס, והוא גם כן, וזה הייתה מלחמה, אתה מבין למה נכנס בדיבוק חזק, טירוף, הרגשתי טירוף בתוכי, משהו שאתה לא מתאר לעצמך, שהכל בגלל השכנה הזאת שהיא מנסה להדליק אש, הוא אומר לי, ולחפור קבר, הוא התכוון להגיד לי משהו לא יפה, אתה מבין? גם הקבר זה משהו שקשור למתים, נכון? טוב, 3 חודשים נעלמתי מהבית, הייתי באיזה מקום. וכמה היית? אני חושב שזה היה בית ספר עממי. לא יודע, היה איזה מישהו מצא אותי, אמר לי, תבוא, מחפשים אותך וזה, חזרתי. אז אמא שלי אמרה, שסיפרה, אז הוא לא יכל להסתכל בפנים שלי, שהוא נעלב ושהוא נפגע ושהוא מתוך כעס אמר, אתה מבין? ואני עוד יותר יש לי כעס ממנו, אתה מבין? למה אני יותר רגזן ממנו? אז היא אמרה לי, אתה יודע שהוא, כשהוא אמר את זה, הוא באמת קרא לו המקרה הזה, שנתנו לו את חפירה, זה לא רק הוא, זה היו קבוצה של אנשים, ונתנו להם לחפור, והם היו אמורים להיכנס בפנים, את מבינה? אבל מה, לא, הוא לא מת, הוא נשאר, הוא נשרד, למה איזה מישהו רחם עליו, איזה קצין עבר שם, אמר, כל האנשים האלה בואו איתם, אני צריך אתכם, יש לי עבודה דחופה. והוא לקח אותם כאילו, והוא לא העסיק אותם בעבודה, הוא רחם עליהם, היו אנשים טובים גם, לא כולם היו אנשים רעים. אבל היו גם אנשים לא טובים, שכאילו,
הם עשו את זה מתוך ביטור, לא מתוך... זאת אומרת, זה היה בשבילם אולי יותר ביטור מאשר משימה, הבנת? כן. כן. אז עשו את זה מתוך ביטור, מתוך לשחק, כאילו... הרבה דברים עשו מתוך ביטור, כן? להתבדר ולהשתעשע על חשבון של אנשים אומללים, אולי שלא יהיה להם הגנה, אולי באותו רגע, כן? אז זה המקרה שקרה לי, וזה... זאת אומרת, זה הטריף את דעתי, ממש, הרגשתי, אני הולך למות מעצבים, שהוא אמר לי דבר כזה, אתה מבין? מה אתה חשבת שהוא מתכוון? הוא התכוון, הוא אמר לי, אני בגיל שלך חפרתי קבר לעצמי. הוא חשב ש... כאילו, חשבת שהוא מקנית אותך, שאתה תצריך, היית צריך לעשות את זה במקום לקטוף? לא, אני לא הבנתי, אני פשוט הבנתי, המבט שלו, האש שיצא לו מהעיניים, הפנים ממש... שלו, ראיתי את הפנים שלו כמו של נחש באותו רגע, הוא היה... כזה, אתה מבין, הוא כאילו נזכר שהוא חפר קבר בעצמו, והוא אמר את זה. והוא... אני יותר ראיתי את התמונה מאשר הבנתי על מה הוא מתכוון, אתה מבין? כי אני יודע שהם ניצולי שואה, זה לא סוד בשבילי, כי אני מגיל קטן סבלתי את הטירוף הזה שלהם, אתה מבין? הריבים שהיו ביניהם, והוא היה מאשים אותה והייתה מאשימה אותו כל הזמן בדברים שקרו להם, אתה מבין? זה לא... זה דברים שאתה רואה יום-יום, זה לא... אז אמרתי, בסך הכל זה אנשים שהם אולי... יש להם סעיף ילדות, מה שנקרא, אתה יודע, אז ילדותיים בהתנהלות שלהם. כן. זה אנשים כאלה שהם נהיים יותר זקנים, אז הם כבר נהיים יותר כמו ילדים. מבינה? אז למשל, הם הולכים למכולת, אז הם לא צריכים את כל הדברים האלה. אז הם רואים למשל אוכל, אז הם קונים, שמים בארון. למה אומרים? טוב שיהיה בארון, לא שייכנס פה, הם לא חושבים על לאכול את זה. אתה מבין, הם קונים את זה ושמים בארון, אז אתה פותח את הארון, אתה מוצא פתאום אפונה, תירס, כל מיני אוסם המרקים האלה, כל מיני שטויות. זה מחנה, זה חולי של אנשים, את מבינה? זה חולי. אתה חושב שהחולי מהם עבר, השפיע עליך, עבר אליך, או שאתה הצלחת? לא, תראי, אני, תראי, כל בן אדם בחיים האלה הוא אוהב דברים יפים. זאת אומרת, כל בן אדם הוא רגיל, הוא אוהב לראות פרחים, הוא לראות אנשים מחייכים, הוא... את מבינה? עכשיו, ובדרך כלל, דווקא ילדים קטנים, אז הם יותר מושפעים מהתנהגות של מבוגרים. למה מבוגרים הם משפיעים? יש להם איזו יכולת להשפיע על... עכשיו, אם הם מתנהגים בצורה לא נכונה, בטח שזה דבר לא יפה, זה דבר מכוער. הם רבים, רבים בלי סיבה, גם זה דבר שקורה להם בגלל השואה, בגלל שהם... מרגישים אשמה כאילו, שהם רוצים לזרוק את הזעם שלהם על אותו אחד שגרם להם, אז אין להם, הוא לא נמצא לידם, אז אחד על השני. את מבינה? כן. זהו, אין מה לעשות. אבל בסך הכל הם אנשים טובים, זאת אומרת, הם ישרים, והם, זאת אומרת, יש להם תכונות טובות. חוץ מהתכונה הזאת שהם כל הזמן מרביעים בתוכה מין משהו, את מבינה? וקשה להם להוציא את זה בחוץ, וכשזה יוצא בחוץ, זה יוצא בצורה לא נכונה, הבן? כי בן אדם יכול לספר, למשל, על חוויה יפה שקורית לו. זה דבר אמיתי, זה דבר יפה. כשאני אספר לך, הנה הייתי ברודו, וחוויתי חוויות יפות. זאת אומרת, זה דבר אמיתי שבן אדם מספר על חוויה יפה. אבל אם בן אדם מספר על החוויות הלא יפות שלו, זאת אומרת שהוא חווה חוויה לא לגמרי יפה, את מבינה? אז מה הם חוו? הם חוו חוויות של... חוויות שקרו להם בחיים, בתקופה קצרה של החיים, וזה כיסה להם... זאת אומרת, השנתיים או שלוש האלה שקרה להם, זה כיסה להם על כל היופי של הילדות ועל כל היופי של כל החיים, כאילו. את מבינה? וגם על כל ההווה. גם ההווה התחרבן להם, כי הם כל הזמן חוזרים לאותה נקודה, כאילו. מנסים להסתכל דרך העיניים ש... כבר החליפו את המשקפיים, אבל עדיין רואים עם, עם מה שראו פעם. את מבינה? זאת אומרת, הם ראו, מה הם ראו? ראו הרבה אנשים מתים, הרבה... וזה היה אמור לקרות להם גם כן, זאת אומרת, הם גם כן הם היו קרוב מאוד, כן? אז יש ניסים בעולם הזה, שכאילו... הנס הוא בזה, שכאילו יש גם כאלה ויש גם כאלה, ומכולם לומדים. זאת אומרת, אני במקרה יצא לי גם ללמוד מאלה וגם מאלה. אז אני נהייתי יותר עשיר בתוכי, אני מכיר את שתי העולמות עכשיו. כן.
דווקא הסקנים, אני אגיד לך, הסקנים הם אנשים מאוד לא טובים, לפי דעתי. הסקנים דווקא. היזי שואה הסקנים או בכלל הסקנים? אלה דווקא ניצולי שואה הסקנים, אנשים מאוד לא טובים, לפי דעתי. הם מאוד מאוד... למשל, הוא מרים לי טלפון, הוא אומר לי, תבוא לבקר אצלי. אני מחכה לך, תבוא. אני רוצה שתבוא, כן? אז אני מרחם עליו ואני בא אליו לבקר אותו. איך שאני בא לבקר אותו, פתאום הוא סוגר לי את הדלת בפנים, אומר לי, אני לא רוצה שתבוא לפה. אבל הוא הזמין אותי, את מבינה? אבל בגלל שאני מכיר אותו, אז אני כבר לא נפגע. כי אני כבר יודע מי זה הבן אדם. את מבינה? זה אני נותן לך דוגמה. איזה אנשים אלה. שהוא אומר לי לבוא, והוא סוגר לי, אתה תורג לי את הדלת. הוא אומר לי, בשביל מה באת? סוגר את הדלת. אתה מחוסן כבר בפני זה? לא, לא מחוסן. אני פשוט מאוד רגיל שיש תופעות כאלה, שזה קורה. אין מה לעשות, זה... אי אפשר לעשות שום דבר. זה ככה, כל אחד והעולם שלו, כל אחד והיופי שלו. מבינה? מה שסיפרתי לכם עכשיו זה דברים שיש לכל בן אדם. זה קיים בתוך כל בן אדם. גם לפעמים, בתוך כל בן אדם, יש לפעמים שהוא מרגיש להרוג וזה, והוא לא עושה את זה, את מבינה? אבל זה בתוך תוכו, זה קיים. קיים. כשהיית ילד, האם דברים שהרגשת שההורים שלך היו עושים והורים אחרים לא היו עושים? זאת אומרת, אולי לא לצאת הביתה, או היו דוחפים אוכל, או... כי דברים שהיו עושים לך, אומרים לך לא לעשות, ואצל ילדים אחרים היית לא רואה את זה. לא. אף פעם לא קרה דבר כזה, דווקא לא. זאת אומרת, אמא שלי למשל הייתה לוקחת לי מים, והייתה שופכת מהחלון על ילדים אחרים. היה לה מין להזיק לאנשים. אז מה היא הייתה עושה? היא לוקחת לי מים, רואה ילדים משחקים, שופכת עליהם. אז הם היו מסתכלים, רואים אותה, ומבינים שהיא רוצה להזיק להם. אז היו זורקים עליי אבנים, פעם אחד היה לו חץ עם קשת כזה, ירה לי ישר פה. אחד פעם... כזה מדבקה? כן, אבל אתה יודע, עם חד מקל. רוגטקה. עם רוגטקות. ופעם אחד לקחו אותי לגן חיות, הילדים הקטנים. אמרו לי, נתן, בוא איתנו לגן חיות, יש שם חיות, ואנחנו נראה לך את האריה ואת הזה. אמרתי, וואלה, זה... חוויה, אתה מבין? אף פעם לא הייתי בגן חיות. ואמרו לי, יש קופים, יש כל מיני, ואף פעם בחיים שלי עוד לא ראיתי לפני זה בגן חיות. אז הלכתי איתם, ובאמת היה משהו, הייתי חיות. והיה כזה מקום שעומדים ומסתכלים למטה, אבל יש גדר כזה, יש כזה... ומסתכלים, רואים דובים שם. אז אני מסתכל פתאום, מה איזה ילד דחב אותי. בתוך למטה דחב אותי, והאיש הזה עם המטטה שמטטה שם, הוא אומר לי, ילד, ילד, תחזיק את המטטה. תפסתי את המטטה, הוא הרים אותי מהר. כל מיני דברים. למה זה פשוט מאוד... ההורים לא התנהגו בסדר, את מבינה? זה... איפה זה היה, בירושלים? לא, בחוץ לארץ, במקום שאני הגרתי. איפה? זה עיר שהייתה פעם שייכת לגרמניה. ואחרי המלחמה, הפולנים גנבו את העיר הזאת עם הגרמנים. ברסלאו קראו לה, זה עיר ש... רוצלאו. אז זה עיר שהיו שם הרבה, עיר יפה כזאת, הרבה דברים יפים. עוד למשל דוגמה, אני מסביר לך למה, זאת אומרת, יש התנכלויות, למה קיימת אנטישמיות, זה בגלל שאנשים, הם לא ידעו לחיות עם אנשים אחרים, הם לא ידעו איך לחיות איתם, הם לא ידעו פשוט מאוד, לא היה להם את היכולת להבין אותם, אז בגלל זה הייתה אי הבנה, הבנת? הנה, אני אתן לך דוגמה למשל. את יודעת שבחורף יש כזה קרח שמתגלצים עליו. אז אני, אבא שלי קנה לי יום הולדת כזה, מרכיבים את זה על הרגל ומתגלצים מהר, כזה ברזלים. אז אמרו לי הילדים, איזה יופי לך, בואו אנחנו ניקח אותך להר גבוה ונעשה זה. ובאמת, הלכנו לאיזה הר גבוה וכולו קרח. ואני ראיתי, כולם יודעים, ואני פעם ראשונה לא יודע, אתה מבין, צריך ללמוד את זה, זה לא... אז אני עמדתי, מכין את עצמי לעשות, באו, דחפו אותי. התגלגלתי. איזה 5 שעות, למה, הר הזה היה, הלך, עד שהגענו להר הזה, איזה 3 שעות.
ואחר כך נשארתי לבד, הגעתי אולי למחרת, כל הלילה הלכתי ברגל עד שהגעתי, למה לא ידעתי איך להגיע. אז אבא שלי אמר לי, איפה היית? מה אתה לא, אתה משוגע וזה, ברחת מהבית. עכשיו הוא לא נותן לי אפילו להגיד לו מה קרה, וזהו, הוא לא רוצה לשמוע, הוא רק רוצה לשמוע את עצמו. הבן? זה התנהגות שלהם ככה. הם היו יהודים, החברים האלה? לא, אז זהו, אנחנו גרנו שם ב... בגלל זה, אבל... לא היו שם יהודים ברחוב הזה, בזה. במקרה ההורים שלי הם יהודים, במקרה, את מבינה? אבל ההתנהגות שלהם היא לא הייתה כמו של כל האנשים, הייתה אחרת לגמרי. אין לי שום ספק שההתנהגות שלהם לא הייתה אותו דבר כמו של אנשים אחרים. אני בטוח בזה. וכמה זמן הם נשארו שם עד שעברתם לפה? מה, ב-1960, 59. אומרת, אתה מדבר פולנית. כן, קצת, מעבר. חזרת לשם פעם? לא, אני לא עשיתי לו טיול, אני רוצה פעם לעשות טיול, אבל בינתיים עוד לא נסעתי. מה זאת אומרת במקרה אתה יהודי, אתה רוצה להיות משהו אחר? לא, לא במקרה, במקרה אתה מגלה את הדברים האלה אצל האנשים שאתה קרוב אליהם, אתה מבין? תראה, מה זה במקרה? במקרה אתה רואה את ההתנהגות האבסורדית שלהם, אתה מבין? אתה רואה שההתנהגות של האנשים האלה היא לא התנהגות נכונה, בקיצור, אתה מבין? היו מצקים לך משהו על רקע היהדות שלך, ילדים, או פשוט סתם? לא, לא, לא. זה לא יכול לקרות דבר כזה. זה על רקע שהורים היו מתנכלים לילדים אחרים. זה על רקע זה. מבינה? אתה נשוי? לא, לא התחתנתי. אני אולי בעתיד אני אתחתן איזה יום, אבל בינתיים אני... יש לך חברה? יש, כן, בינתיים יש. זה דבר מרתק מאוד, למה? אתה יודע שהייתי באנגליה ויש שם, לא קמדן טאון, איפה שיש שם הצגות, תיאטרון רחוב, כל היום הייתי יושב שם. אה, איפה שיש גם חנויות. יש שם חנויות, כן. איך קוראים לזה? זה קמדן לוק. קמדן לוק, אבל יש עוד מקום אחד, ושם יש שם גם כן את המוזיאון של התחבורה, של הרכבות ושל ה... לא יודע, זה לא קמדן טאון, זה מקום אחר. כל יום מהבוקר עד הצהריים יש שם הצגות רחוב ותיאטרון ופופ ו... איך אומרים? רוק כבד מנגנים שם ו... יש שם בעצם מוזיאון של העיר הזאת? כן, יש שם... איפה שהפסל של... רואים שם בחוק את הפסל של זה מהנובלס? באזור הזה? נובלס. זה במרכז לונדון. זה במרכז לונדון. יש שם, קוראים למקום הזה, יש שם סבוי הוטל לא רחוק למטה, וזה קרוב ל... לא פיקדלי, זה קרוב ל... טרפלגר סקוור, זה ממש קרוב לטרפלגר סקוור, אני לא יודע איך קוראים למקום הזה, לא זוכר. אז הייתי יושב שם, הייתי רואה לראות את ההצגות רחוב, ליצנים, וכל מיני אנשים, יורקים אש כזה, כל מיני אנשים כאלה, עם אופניים, כן, עם... חד אופן, הייתי מסתכל, הייתי מתלהב. כמו ילד קטן הייתי יושב כל היום עם הילדים הקטנים, למה בדרך כלל קרוב ילדים קטנים יושבים שם. ואני, לא היה לי מקום מיוחד ללכת, הייתי אוהב לשבת שם. כן, לונדון זה מקום משהו שם. והייתי גר, שם אצל מישהו שגר בסלדר ווילס. זה שם התיאטרון הכי גדול של לונדון. סלדר ווילס. באים שם אנשים אוהבים תיאטרון, הם באים, מה זה, כל אחד מלא, שם יש איזה, יותר מ-100 תיאטרונים, לא אחד, שתיים כמו פה. יש שם הרבה, וכל לונדון מלאה בכאלה מקומות של מוזיקה ושל תיאטרון והכל. שם זה, אנשים חולים על דברים כאלה. טוב, הם מקבלים טוב, את האיכות. איכות, כן, שם האיכות יש. גם פה, אבל קטן, פה בקטן, שם בגדול. טוב, שם יש מיליונים, פה יש רק אלפים. שם זה, יש יותר מ-6 מיליון אנשים בלונדון. זה משהו מרתק. מי שגר שם לא משעמם לו אף פעם. אתה מעריך, אנשים פה בסביבה מעריכים את העבודה שלך? או אתה שומע אנשים מדברים על זה? אני בוא נגיד לך, אני זאת אומרת לא כופה את עצמי, כאילו, שיעריכו או לא יעריכו, לא מעניין אותי, אני לא כל כך מתייחס. אני, מי שבא אליי, אני מכבד אותו וזה, מאמין. אני, הוא כבר רואה מה העבודה שלי. למה פה מלא, יש קישוניות, יש פה יותר מ-200 איש מחכים,
יש פה רשימה מלמעלה עד למטה, אתה מבין? אנשים באים, יש פה גם קצינים של הנבי באים. אני, אין לי הרבה קשר עם ישראל, כי אני אגיד לך, אני אין לי סבלנות בשבילהם, הם רוצים דברים קטנים, והם לא יודעים מה הם רוצים, וכשהם באים לפה, הם מתייעצים איתי, איך שנכנסים, הם אומרים לי, מה אתה מציע לנו, ומה אתה אומר לנו, ומה נעשה, ואני לא בעניין הזה של להציע ולהגיד, אתה מבין? אבל האמריקאים לא, האמריקאים הם באים והם יודעים מה הם רוצים. הם בוחרים דוגמה, הוא בא ואומר לך, אני רוצה שתעשה לי ככה וככה. תראה, קודם כל מסתכלים, אתה מבין? כן. אחר כך הוא, בדרך כלל יש לו בארנק איזו תמונה שהוא, אם זו תמונה של אשתו או משהו, יותר נוח לעבוד איתם, גם יש להם יותר שקט, אתה מבין, אנשים יותר שקטים, יותר יפים, יותר נחמדים, יותר... הישראלי לא, אתה מבין? והישראלי גם לפעמים מקבל סחורת, מתעלף, כואב לו, צריך להביא לו מים, זאת אומרת, גם אתה צריך לשים לו מים, גם... זאת אומרת, חוץ מהעבודה, גם אתה צריך לתת לו סעד, אתה מבין? אבל בסך הכל אי אפשר להתלונן, כי זה ככה זה, אתה מבין, זה האנשים וזה העולם. תראה, בעולם הזה יש אנשים, הנה בהודו, אתם הייתם בהודו? אני הייתי עכשיו. כן. תראה, אין שם שום דבר יפה, אתה מבין, אבל בכל זאת אנשים באים לראות, אולי הכל מלוכלך, יש ריח של עובש בכל מקום, אתה מבין, ובגלל שכל כך מסריח שם, הם מדליקים את הקטורת בשביל שלא יריחו את הריחות ה... את הסרח. כן. אז בכל זאת יש משהו שאנשים, והנה יש שם את ה... בבנארס שם, איפה שהנהר זורם ואיפה שה... שורפים את הגבול. גנגס. כמה תיירים באים לראות שם, אתה יודע, אתה לא הולך מטר שם, זה הכל חרא של אנשים ושל פרות. מסריח, ובכל זאת אנשים באים לראות שם. ומה הם רואים שם? הם רואים את הלכלוך, הם רואים... וזהו, זה מה שהעולם הזה יכול להציע לאנשים, כן? כי אנשים אומרים, אולי בזמן אבותינו היה ככה, ועכשיו זה ככה. אז הם אומרים, מעניין מה היה פעם. והם שוכחים שהחיים קורים להם ונעלמים להם פתאום. נכון או לא? זה מה שקורה להם. בשביל זה אני אומר, לאכול, לישון ולשמוח. לחכות למחר, ולא לתמות. מחר זה, אתה תראה, אתה קם בבוקר, ופתאום אתה מגלה דברים יפים בחיים האלה, אתה מבין? סך הכל יש, אני, כשהיינו ביום שישי, בדיוק דיברנו, אחר כך אמרתי למדי שזה, סך הכל הבן, אתה כמקעקע, כן. והבן אדם שמקבל את הקעקוע, זה סך הכל קשר מאוד אינטימי, כי... לא, זה דבר אינדיבידואלי, כן. בכל זאת, אתה שם על הגוף משהו ממך, זה לא כן. סתם, יש בכל זאת איזה קרבה. כן, יש קרבה, כי בכל זאת אתה... זאת אומרת, תראה, אתה אולי, אני לא יודע איך להסביר לך, אבל קיים דבר כזה ש... בדרך כלל, אם, אני מרגיש את הבן אדם, כשאני עושה את הקעקוע וקורה לו משהו, אני מרגיש את זה, אתה מבין? אני, יש לי תחושה. אם אני נוגע באור שלו, אני כאילו מרגיש את כל מה שקורה לו בפנים. אתה מבין? ואם יש לו סחרחורת, הוא לא מרגיש טוב או משהו, אני מגלה את זה עוד לפניו, אתה מבין? אני מרגיש את זה עוד לפני שהוא מרגיש את זה. כן. תראה, זה קורה בעבודה הזאת, בהתחלה, תראה, איך אני התחלתי עם העבודה הזאת? אני אספר לך בדיוק לפרטי פרטים. אני, קשר לזה לא היה לי אף פעם. זאת אומרת, אני אף פעם, זאת אומרת, עד שראיתי את זה, לא ידעתי שזה קיים. בוא נאמר ככה. האמת היא שאני פעם הייתי גר בירושלים. ההורים שלי גרו בירושלים. ואני פגשתי איזו בחורה ממילאנו. והייתי איתה שבועיים, לקחתי אותה לנצר, לקחתי אותה לבית לחם, ולכל המקומות הקדושים בירושלים, אתה מבין? והייתי מורה דרך, מה שנקרא. ובאמת, אחרי איזה שבוע, הנערות האלה, הם היו איזה 5 נערות, והיא הייתה בתוך הנערות האלה. הם ראו את כל, הם אמרו לי, אנחנו רוצות לנסוע גם לנצרת, לראות את הפלאים של נצרת. אבל זה היה קצת רחוק, אמרתי להם, אני לא יכול לנסוע עד נצרת. בסוף נסענו לנצרת. חזרנו מנצרת, הם אמרו לי, עכשיו, אתה הראית לנו, אנחנו נראה לך. אז לקחו אותי למילאנו, אתה שומע? טסנו למילאנו, וירדנו במילאנו, הבחורה הזאת, פרנסואז הזאת, היא לקחה אותי ביד, הביאה אותי לבית שלה, ואמרה לאבא שלה שאנחנו הולכים להתחתן מחר.
ואבא שלה אמר, טוב, הוא מסכים. אז הלכנו לכנסייה וזהו. ואבא שלה אמר, תראו, אני מציע לכם לנסוע לניו זילנד, למה שם יש לי משפחה גדולה, אחים שלו ודודים שלה ואחים שלה, כולם שם. אז איפה יותר טוב לה להיות? הוא החליט ששם זה המקום הכי טוב בשבילהם. גם אני לא מדבר איטלקית ואני מדבר קצת אנגלית גם, אתה מבין? כן. וגם היא, לפני שנסעה לישראל, הייתה אמורה לנסוע לניו זילנד, אתה מבין? אז נסענו לניו זילנד. עכשיו, זאת אומרת, מה קרה בדיוק? זה שהמטוס נחת בבומביי. והיא פתאום החליטה שהיא לא רוצה להמשיך לניו זילנד, היא רוצה שלושה ימים להיות בבומביי. למה יש לה שתי חברות שם שהיא מכירה אותם, והיא רוצה לראות אותם, ואחר כך אנחנו נמשיך לניו זילנד. למה הכרטיס שלנו זה לניו זילנד. עכשיו, אני לא יכול לקבוע שום דבר, אני בכלל קשור אליה גם בכסף וגם בכל דבר. אני אין לי שום דעה, בכלל, אתה מבין? טוב, היינו בבומביי שבוע. למה? בשלושה ימים האלה שהיינו צריכים לטוס, היה לה כאב ראש. קיבלה צהבת, תשמע מה קרה, קיבלה צהבת, לא מספיק שקיבלה צהבת, גם הלכה שתתה מים ברחוב, מהאלם הזה, וקיבלה עוד יותר חום גבוה, כבר החום הגיע ל-43. עכשיו, איפה שגרנו בסלוויישן ארמי, בבומביי, אז האישה אמרה, תראי, יש פה רופא, מהר לקחה אותה לרופא. הרופא נתן לה זריקה, כאן, לקח מזרק, מזריק כזה גדול, מברזל. והוא נתן את הזריקה, במקום שהחום ירד, החום התחיל לעלות עוד יותר גבוה, למה כנראה נתן לזריקה לא נכונה. הפנים שלה נהיו לבנים, צהובים, כחולים, העיניים שלה כבר יצאו, לעבוד יצאו לה מהעיניים, היא נרדמה. אז בבוקר השעה 10, 11, 12, 1, 3, כבר הגיע ערב, השמש שקעה, אני רואה יושנת. אני נוגע ברגל קר, אמרתי, גמרנו, אין, היא כבר עזבה את העולם הזה. הלכתי לאישה אחראית, אמרתי, תראי מה קרה. אז היא אמרה, חבל שזה מאוחר, שאם היה יותר מוקדם, אולי עוד אפשר לעשות משהו. אתה מבין? עכשיו, אני אומר לך, מ-1981 עד 1982, סוף 83, משהו כזה. קודם כל, אני רוצה, הנה, אני אמרתי לך, אנשים שעברו שואה, תראה. התקשבתי לאבא שלי, אמרתי לו, אני צריך 100 דולר. אני רוצה לחזור לקנות כרטיס, חסר לי 100 דולר. והשגרירות האיטלקית ארגנה לי איזה 350 דולר, אבא שלה נתן לי כסף, אתה מבין? אז חסר לי, אז הוא אמר לי, אני לא חייב לעזור לך, תמצא לך עבודה, תעבוד, אני לא חייב לך כלום. אתה מבין? תראה מה זה אנשים, אין להם מחויבות אפילו לעזור, נכון? והיא מתה? מצהבת. קיבלה צהבת מהמים שהיא שתתה ומכל ה... שהיא כאילו, היא לא רוצה לאכול במסעדה נורמלית, היא רוצה לאכול במסעדה של היתומים. אתה יודע שבשחסל כזה יושבים שבע אנשים, דווקא שם היא רוצה לשבת. זאת אומרת שהיא חיפשה את המחלה, נכון או לא? אז הייתם התחתנים אם לא הייתה בית? במילאנו, אנחנו התחתנו. אבל התחתנתם? כן. הלכתי לשגרירות האיטלקית, אמרו לי, טוב, אבא שלה הוא מוכן לעזור לך, אבל הוא לא יכול לתת לך הרבה כסף, רק קצת. טוב, הייתי, קיבלתי איזה חצי שנה, כל יום, כל חודש היה נותן לי איזה 150 דולר וזה. במקום לחסוך את הכסף, הייתי מבזבז אותם על שטויות. עד שיום אחד קיבלתי דיכאון. מה זה דיכאון? כבר החלטתי שאני, אין לי כיף לחיות בעולם הזה. החלטתי סופית שאני, זה. אבל מה קרה בדיוק? זה התחיל בזה שאני קמתי בבוקר והייתה לי שעורה פה במקום הזה, פצע קטן כזה, אדום, שעורה. כן. אז אני לקחתי, הלכתי, מצאתי חתיכת סיכה ודקרתי את זה וניסיתי לסדר את זה וזהו, ניסיתי לסדר את זה בבוקר, אבל בוקר מחרת שאני מתעורר ואני מסתכל בראי, אני לא מאמין, כל העין שחורה והאוזן פה כואבת לי, והראש כואב, ופה כבר נרגיע המוגלה לכאן, אתה מבין? והעין כולה שחורה וסגורה לגמרי, ואני מנסה לפתוח, ויוצא לי משם מוגלה, מתוך העין. אתה מבין מה קרה לי? אז רודי אחד, שחבר שלי אמר לי, אני אעזור לך, זה שום דבר, זה כלום, זה שום דבר. לקח אותי איזה רופא, כן, הוא לקח זריקה, ישר זריקה, הכניס לי אותה בתוך העין, כאן. הכניס לי את הזריקה בתוך העין, אמר לי 10 רופי, הייתי מבסוט. אמרתי, סוף סוף, אני
זרקה, זה רופא, אתה מבין? איזה רופא? אני אגיד לך, הבן אדם הזה, אתה לא תאמין, יש לו סינור של קצבים, והוא עושה ככה כל הזמן בסינור, יש לו לכלוך כל הסינור, ויש לו קיור כאן, בתוך הקיור יש לו את המזריקים שהוא עושה את הזריקות. אז זה שוכב בתוך הקיור הזה, אתה יודע מה, זה לכלוך מברזל אותה, הזריקה מתחילת המאה, את הזריקה הזאת מ-1901, אני לא יודע, כי הייתה מברזל. הריום כבר אין, הריום כל מפלסטיק, איך זה מברזל זריקה, נכון או לא? אז נהיה לי את האינפקציה הזאת, אז אני מרוב כאבים ומרוב דיכאון, שכבר לא יכלתי לעמוד בכאב שגם בתוכי וגם בחוץ, החלטתי שאני לקחתי את החולצה, שמתי על המשקוף של הדלת ושמתי את הכיסא וקפצתי. אבל אתה יודע, המזל שלי שהחולצה פה, מהתפר נקרעה, ונפלתי, קיבלתי מכה, אמרתי, אני, זאת אומרת, אעשה צעד אחר, אבל עד שיבוא לי הרעיון, כאילו, איך לעשות את זה, למה זה לא הצליח, זה לא עבד, אתה מבין? ואני פחדתי עוד פעם, נכנס בי הפחד גם, אתה מבין? למה אחרי שאתה לא מצליח פעם ראשונה, זה פחד, אתה מבין? תשמע, מה עשיתי? אמרתי, זה לא בעיה, יש לי עוד כמה שעות, אחר כך הים גדול, אני יכול להיכנס לתוך הים בצ'יק להיעלם בתוך הים, למה בבומבי יש ים גדול שם, אתה יודע. טוב, הלכתי לטייל, אני הולך, פתאום אני רואה קבוצה של... מה זה אנשים ליד הבומבי סנטרל, איפה שתחנת רכבת, יושבים שם אנשים, ואני תמיד עובר שם, אבל אף פעם לא ראיתי, לא שמתי לב. באותו יום אני מסתכל, ומה אני רואה? אני רואה הרבה אנשים, וכל אחד אומר לי, come here, אבל איזה בן אדם אחד, איך שראיתי אותו, נפלתי על הרצפה, התחלתי למות מצחוק, לא יכול להתאפק. ואם אני אתאר לך איך הוא נראה, אתה יודע, בערך אני אגיד לך, אתה רואה את הרובי של הבקבוק הזה? היה לו צוואר, ככה, ככה הצוואר, הצוואר שלו כזה דק, וראש כזה קטן היה לו, ואתה יודע, הדבר הזה שיש פה, הוא היה כל הזמן מרים את זה למעלה ומוריד את זה. והוא ראה אותי צוחק, אז הוא עוד יותר התחיל לשחק, והוא יושב ככה, ואני ראיתי אותו, נפלתי על הרצפה. התחלתי, מה זה, התחלתי, דמעות יצאו, כבר לא היה לי אוויר לנשום, מרוב שאני צוחק. ואני, אתה יודע, הבטן שלי כואבת, ואני כבר לא יכול להתאפק, למה? כל פעם שאני מסתכל עליו, והוא יודע שאני צוחק, והוא עוד יותר מצחיק אותי. הוא עושה תנועות עם הידיים ועם הראש, והוא מסובב את הראש, ככה. אתה יודע, סיבוב שלם, ממש. הוא עושה ככה כל הזמן, מוריד את הראש, ואני מסתכל לו על הראש, אני רואה, כאילו, כל הבגדים שלו עוברים לו כאן, גדולים כאלה, מוזר, בן אדם מוזר, בקיצור. אני חושב איזה, הרבה זמן צחקתי, וכבר הייתי ממש זיקוקי דינור, מרוב צחוק, אתה מבין? אז באתי, ישבתי, יש לו מטריה גדולה, ישבתי, אני מסתכל למעלה, אני פתאום הרגשתי שהמטריה הזאת זה כמו גג ענק, וזה סך הכל מטריה קטנה, אתה מבין? והוא בן אדם כזה מסתכל לי בתוך העין, ובודק את העין שלי, ונוגע בתוך העין שלי עם האצבעות שלו, ואומר לי, אתה הלכת מישראל ברגל עד פה, אומר לי, מישראל. אמרתי לו, אני באתי עם אווירון ונחתתי עם אווירון, למה אי אפשר ללכת ברגל מישראל לבומבי? אז זה התחיל מהבן אדם, אז אין לנו חברים. הוא אומר לי, מחר בבוקר תבוא אצלי, אם העין לא תהיה בסדר, אני מבטיח לך שזה חייב לעבור לך. אתה תלך לישון והכל יהיה בסדר. נתן לי בתוך בקבוק כזה קטן איזה חומר שלו, מים, מערבב מים. והלכתי, ישנתי, שמתי כמו שהוא אמר לי על העין עם חתיכת סמרטוט. ונרדמתי. וקמתי בבוקר, אני מסתכל בראי, נהיה קצת צהוב העין, שטפתי עם סבון ועם מים, והכל עבר. קיצור, הלכתי אליו, נהיינו חברים. נהיינו חברים, מה זה חברים? אתה יודע, אני יושב על ידו, וככה, אתה יודע, הוא בא עם אנשים, הוא מסתכל להם על היד, הוא אומר להם בהודית כל מיני דברים, מה שקורה להם, מה שיקרה להם, והם משלמים לו. ובא עם אנשים, חותך להם את הסקנים, פתאום הגיע חג של ההודים, התחיל לקעקע. עם חתיכת מצבר וזה. אז ראיתי שהתלהבתי, אמרתי, גם אני רוצה, התחיל לעשות לי, אתה יודע, לקעקע אותי. ככה איזה שלושה חודשים היינו ביחד, עד שיום אחד הוא, לא יודע, היה ריב, אתה מבין, בינינו, והוא אמר שהוא לא רוצה לראות אותי יותר. סוף.
הוא לא רוצה בכלל להכיר אותי, למה אני לא בן אדם טוב. אז גנבתי ממנו את המקצוע, מה שנקרא, למה הייתי איתו שלושה חודשים, וראיתי פחות או יותר את הטכניקה שלו, ואיך הוא מאלתר, ומה הוא עושה, וכשהוא הולך ברחוב והוא מרים דברים מהרחוב, אז הבנתי, הוא, מהדברים האלה הוא מאלתר כלים, אתה מבין? הוא למשל מבנטיל של אופניים, הוא עושה משהו, הוא הולכים בשוק הפשפשים, הוא מחפש דברים, אתה יודע, הוא יודע לאלתר הכל, בקיצור. אז הוא גם אומן וגם מרפא וגם ספר וגם הכל. אתה מבין, יש לו ידע בכל דבר. איזה מרפא הוא היה? הוא היה, אני אגיד לך איזה מרפא, אני אגיד לך בדיוק איזה מרפא, תראי. בא אליו בן אדם, את באה אצלו, למשל את סובלת ממחלה. הוא מסתכל עליך, הוא לוקח לך את היד ככה, הוא מסתכל. הוא מסתכל והוא, זהו, אחר כך הוא יש לו את הבקבוקים של המים, והוא בתוך הכוס, הוא לוקח מכל מים קצת, הוא מערבב. זה המים האלו, הוא מכין אותם לבד מצמחים, אתה מבין? איך זה נקרא סופרפוד? אני עובדה. והוא נותן את זה לבן אדם. אם הבן אדם לא מת, אז הוא ממשיך לחיות. אם הוא מת, אז גם התרופה... לא, זה היה לא. אבל יש מקרים, למשל, שאתה יודע, ההודים סובלים הרבה מאינפקציות. כי מה קורה? בגלל שהמזג האוויר שם לא יציב. אז למשל, אם בן אדם יש לו שריטה, אז הוא מקבל אינפקציה, אתה מבין? אז הם מתמחים מאוד בנושאים האלה של... פתאום בן אדם מתהפך לו הרגל ככה. הם יודעים, יש להם תרופות מאוד מדויקות ב... אז זה בוא נאמר, אחד למיליון הוא יכול לגלות את הסוג של התרופה. אחד למיליון. זאת אומרת, מה שהוא נתן לי זה לא יכול להתאים לבן אדם אחר. אף פעם. זה רק מתאים לבן אדם מסוים שקרה לו משהו. זה רפואה שעוברת בתורשה מההורים. אתה מבין? אין חברים שלי. אלה מהפטריות. אה, מפה? כן, אלה... נו, איך אומרים? זה יש לו קעקוע, אני חושב. יואב, יואב, אתה טוב רומי, מה אתם? יואב. יואב. יואב, כדור, גורדים גדים. הנה, אתמול עשיתי את זה, שלשום. אני כתבתי לו 91 גם, אתה יודע? כן, לעשות את זה על התחת וכל אחד רוצה. יש הרבה מהם שקראת עם הצוות הזה של סטלה מריס. הרבה השחקנים. לא, אבל? לא, כי אתה תראה שם. יש לך למקום שאתה יודע? במצח. את יודעת שיש מסטיקים כאלה ארוכים, כן. וכתוב על זה טטו, על המסטיק כתוב כן. טטו, אז מרטיבים, זאת אומרת, קצת את המקום, כן. ושמים את זה ככה, איזה דקה, שתיים, ואחר כך מוצאים ונשאר הציור. זה יורד יפים? זה יורד עם מים וסבון, זה אחרי כמה ימים יורד. יש למשל עוגן ויש סינדרלה, יש כל מיני כאלה של ילדים. למשל, כל מיני כאלה של ילדים קטנים, מסרטים. אני אביא לך, אני אביא לך. אני אבוא לבקר אתכם, אני אביא לך כמה מדברות כאלה. נתן. היה, תודה רבה. ותבוא, נתן. באמת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. יש לכם אוטו, נכון? כן. תודה. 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 להתראות. להתראות. תבואי לבקר. אני אקפוץ, אני אקפוץ. להתראות. ביי. זה שלכם גם, לא? נעמה, התיק שלך. תרמילים שכן.